Oh, Shirley. כל מי שמכיר אותך יודע שאתה לא היית מבין, לא היית מבין מה כל האנשים מנסים פה, בשביל מה כל המאומה. בסך הכל עשית את מה שאתה צריך, אבל כולם פה, וכולם יודעים מי אתה ומה אתה, לא רוצים לכבד אותך. ידעתי שאתה תצא, שאתה חייב, אין דרך אחרת.